היום זה ההילולה של הרב יצחק כדורי, עליו השלום. אנחנו מזכירים אותו היום, אני מזכיר אותו היום, כי אני זכיתי פה במקום הזה, בכנסת אבו אב. פה הוא הכתיר אותי להיות הרב, אם אתם זוכרים, לפני כמה עשרות שנים. אני רוצה להזכיר אותו כדי להזכיר כוחה של תשובה. חכם יצחק כדורי עליו השלום למד קבלה אצל הסבא, סבא שלי, הרב סלמן, אבא של אבא, ואבא עליו השלום, הסבא עליו השלום, היה בעל תשובה. התחיל את חייו כמו סטודנט, לא קשור ליהדות, לא קשור לתורה, בטח לא לקבלה, וזכה וחזר בתשובה, עלה לארץ ישראל, למד קבלה, ואחד מתלמידיו היה הרב כדורי. כהכרת טובה, אז הרב כדורי בא, וכמו שסיפרתי לכם פה לפני כמה שנים, שהתמניתי להיות הרב של צפת. זכה הרב כדורי, והברכות שלו היו עושות רושם. טרם יקראו ואני אענה, עוד מדברים ואני אשמע. זכה ללמד, להגדיל תורה. לא היום, היום ברוך השם, מלאה הארץ דעה את השם כמה מלאה מכסים, כשהרב כדורי למד. הוא היה, אנשים לא ידעו מה זה קבלה. הוא זכה ללמד. וגם זכה בפשטות. היה, לא הכירו אותו, הסתיר את עצמו. היה כורך ספרים. לאט לאט רק מתי מספר ידעו. לא פרסם את עצמו, אמר אני המקובל האלה. והיה צנוע. ולאט לאט עץ נועים חוכמה. יהיה רצון שזכותו תגן עלינו ועל חבר כל ישראל, אמן.